היום נראה איך להוסיף סימן מים למסמך בגוגל דוקס. סימן המים יכול להיות כמו שכתבתי פה טיוטה, אפשר לכתוב דחוף, סודי ביותר, כל דבר שתרצו. זה מראה לאנשים מה הסטטוס של המסמך. בואו נתחיל מההתחלה ונראה איך להוסיף את סימן המים. אז הנה המסמך, אוקיי? כדי להוסיף את סימן המים יש לנו פה הוספה. ואנחנו מגיעים פה למטה למרכיבי דף. ופה יש לנו סימן מים. ואנחנו מקבלים כאן חלונית עם כל המאפיינים של סימן המים. יש לנו כאן שתי אופציות. אפשר לקבוע שסימן המים יהיה תמונה. אם אנחנו עושים פה בחירת תמונה, אפשר להעלות תמונות מהמחשב שלנו. אפשר להעלות תמונה ממצלמת אינטרנט, או מקישור מסוים, או מתמונות, או מתוך גוגל דרייב עצמו, או מגוגל תמונות. כרגע אני סוגרת, וכאן למטה יש לנו את כל המאפיינים של אותה תמונה, שאפשר להתאים אותה אישית. יש כאן כל מיני אפשרויות לגבי התמונה. אני עוברת כרגע לסימן מים מסוג טקסט, שזאת האופציה השנייה. אז כאן יש לנו את האפשרות לכתוב את הטקסט, כמו שראיתם בהתחלה שכתבתי טיוטה. אוקיי? אז אנחנו לוחצים פה ופשוט מקלידים. בואו נעשה עוד פעם, למשל טיוטה. ואם נסתכל פה במסמך עצמו, אפשר לראות שבאמת קיבלנו את סימן המים. ואנחנו גם יכולים להתאים אותו אישית ולעצב אותו. אפשר לבחור את הפונט, איך זה ייראה. כאן יש לנו את הגודל, כברירת מחדל זה אוטומטי. אני מציעה להשאיר את זה על אוטומטי, אבל אם אתם רוצים לשנות, אז יש כאן את הפלוס והמינוס. אפשר גם לעשות הדגשה, או כתב נטוי, וגם להגדיר צבע. אז יש כאן המון צבעים, אני אעשה למשל את הצבע הזה. כרגע השקיפות מוגדרת על 0, ולכן אנחנו רואים את זה כל כך ברור. אם אנחנו מזיזים את הסרגל, למשל ככה, ל-87%, אז אפשר לראות שסימן המים הפך להיות יותר מעומעם. וכרגע זה מוגדר על אלכסון. אתם רואים, כתוב טיוטה באלכסון. אפשר גם לשנות שזה יהיה אופקי, ואז זה ייראה ככה. אבל ברוב המקרים בוחרים באלכסון. זה מה שנהוג. ואם נגלול למטה, אז כאן אנחנו יכולים לקבוע את המיקום של סימן המים. האם הוא יהיה מאחורי הטקסט או לפני הטקסט. כברירת מחדל הוא מאחורי הטקסט, וזה מה שנהוג וזה מה שמומלץ. ואחרי כל ההגדרות אנחנו עושים כאן סיום. אז הנה סימן המים שלנו, ככה זה יופיע, וכשאנחנו נשלח את המסמך הזה לאנשים אחרים, אז הם יראו את זה עם סימן המים, והם יבינו שבמקרה הזה מדובר בטיוטה. אז סימן המים מגן על המסמך שלנו, ויכול להציג את הסטטוס של המסמך. האם זה טיוטה? האם זה משהו סודי? האם זה משהו דחוף? אוקיי? כל אחד יעשה איזה סימן מים שמתאים לו. אם אנחנו רוצים להסיר את סימן המים, אז אנחנו חוזרים להוספה, מרכיבי דף, ושוב סימן מים. וכאן יש לנו את האופציה להסיר אותו, למחוק אותו. יש לנו פה את סמל פח האשפה. ואם אנחנו לוחצים, אז סימן המים נעלם. ואז אנחנו עושים שוב סיום. כדי להראות לכם את סימן המים, אני הקטנתי פה את התצוגה ל-50. אבל בעיקרון, תמיד עדיף לעבוד ב-100%. ואז רואים את המסמך עצמו בצורה יותר ברורה, הכל יותר גדול. אז זה הטיפ להפעם. ככה מוסיפים סימן מים במסמכי גוגל דוקס. אני מאוד מקווה שזה יעזור לכם. אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח אם תעשו לייק, וכמובן תשתפו אותו עם אנשים נוספים, כדי שגם הם ילמדו משהו חדש. כמו תמיד, תודה על הצפייה. שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.